אחת המפלגות המעניינות ביותר, אם לא בעלת הסיכויים הגדולים ביותר לעבור את אחוז החסימה, היא מפלגה שקוראת לעצמה מפלגת הפיראטים. אגב, יש מפלגות כאלה בכמה מדינות בעולם. והמנהיג שלה, יושב ראש המפלגה, הוא אהוד שם טוב, דן בירון, במאי טלוויזיה, יש לו בר גם חברים מנוער, הוא מועמד לכנסת במפלגה הזאת. טוב, מה אתם רוצים, חברים? טוב, ראשית, אני מסכים מאוד עם חברת הכנסת וילף, ואני מקווה שהיא רק לוקחת פסק זמן מהכנסת. יכול להיות באמת שפוקויומה הולך לאכול את הכובע, כי אנחנו באמת מדברים על משהו חדש, על שיטה שהאזרחים יכולים להיות מעורבים כל הזמן בקבלת ההחלטות. נשאל עם מתמיד. אפשר לראות את זה כך, זה קצת יותר מורכב מזה. אפשר ללמוד על השיטה באתר שלנו, piratim.org. אנחנו מדברים על, יש לנו מערכת באינטרנט שנקראת משוב נזיל, שכל חבר מפלגה מקבל שם, משתמש וסיסמה, והוא יכול להציע הצעות, להצביע, ליפות כוח של חבר אחר להצביע במקומו, או לקבל ייפוי כוח מאחרים ולשמש כנציג. וכל אחד יכול להשפיע על מה שהנציגים של המפלגה עושים בכנסת או ברשויות מקומיות או בכל... את צריכה להיות שקיפות מוחלטת של לחלוטין. המנהיגות המפלגתית. לחלוטין. כל רעיון, כל הצעה, מיד מופצת לכל חברי המפלגה. בהחלט. אין אפילו זמן לברר או לאבד או, לא, יש. או, או להתפשר או לקשור קשרים. לכל הצעה, תלוי באיזה תחום היא מוצעת, יש פרק זמן... טוב, המפלגה נמצא... שלכם מפלגת רוב בכנסת, בסדר? נקווה. עכשיו, יש מאבק גדול על תקציב הביטחון. האם לקזז ממנו לטובת פרויקטים אחרים או לא? מה חברי המפלגה תורמים באמצעות האינטרנט? הם מצביעים. על מה? על כל סעיף וסעיף. כמו שכל חברי הכנסת מצביעים, ככה גם חברי המפלגה יוכלו להצביע בבית. כן. אם אתה לא מומחה גדול בנושא הזה, אתה יכול להציל את קולך למישהו שאתה חושב מחברי המפלגה שהוא יותר מומחה ממך, והוא יוכל להצביע במקומך, בשמך. האם ישראל צריכה צוללת שישית? יפה. מה, זה יעלה להצבעה באינטרנט? בהחלט. אם זה יעלה להצבעה בכנסת, אז זה גם יעלה להצבעה אצלנו. אם זה לא יעלה להצבעה בכנסת, זה לא יגיע גם אלינו להצבעה. אבל אני רוצה לומר דבר אחר. השיטה הזאת היא, כמו שאמרה הגברת, הדוקטור וילף, אנשים מגלים חוסר סביעות רצון מן המנהיגים, כמו שאתה אמרת, שהם מצביעים להם פעם בארבע שנים, ואחר כך הם לא נותנים להם יותר דין לחשבון. מי שהצביע למפלגת העבודה לא ידע למי הוא מצביע. ברק התחבר ונהיה שר הביטחון, yeah. אחר כך הוא התפצל ועשה יחד עם הגברת וילף מפלגה אחרת, בסוף דבר הוא פרש, האדון פרץ בכלל אנחנו לא יודעים, עבר למפלגה אחרת, yeah. זאת אומרת, אני נותן את קולי פעם בארבע שנים, והבוחר מצפצף עליי, סליחה, הנבחר, אני נבחר, כן. אינו סופר אותי אחרי הבחירות, כן. כאן אין אפשרות כזו, מפני שאני מצביע בכנסת לא בהתאם למה שאני רוצה, אלא בהתאם למשוב שכל חברי המפלגה מצביעים עליו. עוד דבר, הלוביסט לא יכול לעבוד עליי. הוא לא יכול להציע לי שום הצעה, מפני שהוא צריך לשחד את כל חברי המפלגה שלי גם יחד. אז כאן אנחנו מראים שיטה חדשה, אצבע על הדופק, ובזמן אמת, מקוון. אין דבר יותר מהיר מן האינטרנט. תראה, זה היה צפוי. כלומר, המפלגה לא מפתיעה אותי. הרעיון הזה להכניס את הרשת, את הנט, לתוך המנגנונים הדמוקרטיים, הוא כבר מתחיל בצורות כאלה או אחרות, אבל... נכון. ויש מפלגות כאלה בעולם. בהחלט, נכון. המיאוס שגברת וילף דיברה עליו בכל העולם, מהפוליטיקה, מהדמוקרטיה המסואבת, הביא לכך שלמשל בגרמניה, בכל המדינות, מפלגת הפיראטים נכנסה לפרלמנטים. בברלין הם קיבלו 15 מושבים מתוך 150 מושבים בפרלמנט. יש נציגים בפרלמנט של האיחוד האירופי, יש שר בתוניס. עכשיו נכנס בצ'כיה, נכנסה המפלגה לפרלמנט. זה קורה בכל העולם. ואנחנו מקווים עוד, יש עוד כמה ימים לבחירות. חבר'ה, באמת, אנחנו יכולים לעשות את זה. אפשר לעשות את זה עכשיו ולהשפיע במשך כל הארבע שנים. ולא להתלונן אחר כך. טוב, אני חושב שאנחנו מסיימים. מה את אומרת? זה הערה, יש לך... שינויים טכנולוגיים תמיד הביאו בסוף לשינויים פוליטיים וחברתיים. יכול להיות שלאורך זמן, עם הרבה ניסוי ותהייה, הדבר הזה ישנה מהותית את הדמוקרטיה, אבל מוקדם מדי להעריך. כן. אנחנו פיראטים ואנחנו בעד העתקה, ואנחנו מקווים שכל המפלגות יעתיקו את השיטה שלנו. בדיוק. אנחנו מאמינים שזאת השיטה שהדמוקרטיה תשתמש בה. אני בעד אומץ. אנחנו גם בעד לגליזציה. ונכונות לנסות לשנות החברה. תודה. תודה. אנחנו ניפרד כאן, תודה רבה.